רדיוס, מוזיקה, זה הכל. ואני לא יודע למה רע לי, כי אני לא יודע מה קרה לי, והמרחק בינינו וירטואלי, אז תספרי לי אם זה אקטואלי. לא נראה לי שאת יודעת מה את באמת עושה, כי את אומרת לי שאת עוד מנסה, אז בואי איתי לתמיד תישאר פה, אז אני בא כמו תמיד אבל את לא פה. תגידי לי ילדה, תגידי מה פשוט נראה שאת מפחדת בחשיכה שם בשמיכה. תגידי מה את מתכננת, על אמת, על אמת. תגידי מה את מתכננת, על אמת, על אמת. איך את אומרת שבסוף נסתדר, ובלילות בודקת אם אני ער, ומה עשיתי אני לא זוכר, ואת בוכה עכשיו מה זה עוזר. שאת יודעת מה את באמת עושה, כי את אומרת לי שאת עוד מנסה להבין. את מדברת אני לא מאמין, לא מאמין. תגידי לי ילדה, תגידי מה פשוט נראה שאת מפחדת בחשיכה שם בשמיכה. תגידי מה את מתכננת, על אמת, על אמת. תגידי מה את מתכננת, על אמת, על אמת. VIP עם מושיקו שטרן, רדיוס 100 FM.